והמטרה זה שיזכירו לכם ותבינו מה אתם עושים. בסדר? טוב, צהריים טובים. לי קוראים איאס, אני מפקד גדוד חרב. לא הספקתי לדבר איתכם, אבל נפגש בטוח בהמשך. מה שקורה עכשיו זה, אתם רואים פלוגה נלחמת, אבל סיפור המעשה בעצם זה התקפה גדודית. התקפה גדודית לכל המרחב הזה. יש לנו שתי פלוגות כבר, תקפו שטחים שולטים. פלוגה אחת התייצבת, בפועל, כן? מיתודית. פלוגה אחת התייצבה על הנון גובה הזה, ועוד פלוגה התייצבה על הר חורשן. אוקיי, אחרי שהתייצבנו עם סד"כ דו-פלוגתי, אנחנו עכשיו שלחנו פלוגה שלישית לטהר את השס"ם. שס"ם זה שטח סבוך מבוצר. אתם רואים סבוך ובפנים מבוצר כי ארגון חיזבאללה דאג גם לבצר אותו. אתם תראו בתוך השטח הזה, תראו גם בפנים שיש שם עמדות צלייה, עמדות של טולרים ומרגמות, תראו שם מצבורי תחמושת, בונקרים. זה שטח שמדמה את השס"ם בלבנון, ופה אנחנו מתאמנים עליו. המשימה של הפלוגה, אחרי שהגדוד התייצב ובסד"כ דו פלוגתי, הפלוגה קיבלה משימה להיכנס פנימה ולטהר את השס"ם הזה. בתוך השס"ם יש סדר גודל של 12 מחבלים. 12 מחבלים בתוך שטח סבוך, זה סביר לתקוף אותם בפלוגה. אוקיי? מה שהוא עושה עכשיו המ"פ, אחרי שהתקדם, ראיתם את התקדמות של 3.5 קילומטר. כרגע הוא ממקם חיפויים על מנת שייכנס כניסה חזקה לשס"ם. צילח חיפוי בצד ימין שישלוט על כל מרחב השס"ם, גם בכספית וגם באש, באמצעים מיוחדים שיש לו. שתי מחלקות אחרות נכניס אותם לשס"ם, מיישר קו. מיישר קו בעצם בתחילת השס"ם ומתחיל לטהר אותו בשיטת סריקה. כשנכנסים לשס"ם כזה, מייצבים קו עם קו הסבך ומתחילים לפתוח באש. מתחילים לפתוח באש ומתקדמים על פי תאום בפקודה של המ"פ, ואיפה שיש אויב נותנים פתרון מבצעי ומחסלים את האויב. סוג לחימה קשה מאוד. הגדוד וצה"ל התמודד איתו במלחמת לבנון השנייה בשנת 2006. תוך כדי, אתם תהיו איתי, תוך כדי אם יש לכם שאלות על מה אתם רואים בתוך השס"ם, מה זה התרגולת הזאת. יש תרגולת למשל זמביה. זמביה, זה אומר שכולם עוצרים, אף אחד לא מצייץ. לא יורה, לא מצייץ. למה עושים את זה בתוך שטח סבוך? עומדים ככה, לא מדברים. מ"פ צועק זמביה, עומדים, קופים במקום, לא יורים, לא מדברים, לא מצייצים. למה בתוך שטח סבוך עושים את זה? נשמע מחבלים באו. אם יש כיוון של מחבלים, אם יש רעשים מסביב, לשמוע, להקשיב לסביבה. בסדר? ששומעים, מקשיבים לסביבה, רואים כיוון, נותן למ"פ תמונת מצב וגם נותן לו לקבל החלטות נכונות בניהול קרב בשטח. בסדר? כן. אז בואו נתקדם, נראה איך הפלוגה מתנהלת. אם יש לכם שאלות תוך כדי תשאלו אותי. אנחנו ניכנס לתוך השטח, אפשר ללכת שם, תהיו קרובים ואני אסביר לכם תוך כדי. בתוך השטח אתם תשמעו יריות, אל תבהלו, זה אחד. כן, אני רוצה להגיד עולם התוכן, מה לעשות, ריאל מדהים זה כבר מדהים. חסרים לו צעים, אנחנו נמצאים ככה, המגיעות האלה, דרך היחידות האלה, תקוף, אבל אולי תנסו את הראשונה, נשיב את זה. חבר'ה, שימו לב, התקדמות לשס"ם היא משיח לשיח ומתקדמים כפי שאתם רואים, בלי צעקות, בלי רעש, בסימנים, לוחשים אחד לשני. התקדמות כזאת לעבר שס"ם בדרך כלל עושים אותה בלילה, כל התקדמות הרגלית בלילה, והכיבוש עצמו נכנסים ביום לכבוש שטח סבוך, כי להיכנס בלילה לתוך שטח כזה, כפי שאתם רואים, זה התאבדות. כל השטחים הסבוכים, התרגולת של צה"ל, לובשים אותם באור יום ולא בלילה. גם נופלים בדרך כלל.
בסדר? אתה תפרוס את החיילים בתנאי אחד שכולם בקשר עין איתך ואתה בקשר עין עם כולם. תתחיל להתקדם לאט לאט. אותם ואז הם נלחמים ומנסים לטהר. אוקיי? بالنسبة هون الطخ مش هذا. עמד בצד, לפנות את החילר, תרסו למעלה. קדימה, קדימה! לאט לאט. לרוץ, לרוץ. תודה שאנשים לא נופלים שם. לאט, לאט, לאט. לאט.
זוז, אח שלי. ההבדל בין שטח סבוך לכל יעד אחר זה שהכוח כל הזמן הוא בריכוז אחד, במקום מכווץ, והירי הוא מטווחים קצרים, שמתם לב, הוא יצא מהשיח משם, הכל שהוא ירה הפיל זה 5 או 6, 5-6 בכוח כזה של צוות, זה 50%, 60% בכוח. 60% מהכוח. תקשיבו, היתרון פה בדרך כלל בשטח סבוך, מבחינת היכרות השטח זה לאויב. היתרון האנושי שלנו הוא זה שמנצח. מי שיותר זריז, מי שמהיר יותר, מי שיודע להשתמש בנשקים שלו, ברימונים ובאמצעים שלו ויודע לתת תגובה מהירה, הוא זה שמנצח. בטווחים קצרים ובסוג לא יקום מה... كل شويه مش هطيشه بابا عنده مسواش